סיפור עתיק ללא מקור יודע לספר על נפוליאון שהגיע לבית כנסת יהודי בערב תשעה באב. הוא פגש שם יהודים יושבים על גבי הרצפה וממררים בבכי. מדוע אתם בוכים? שאל המצביא הגדול. אנו בוכים על בית המקדש שחרב, השיבו המקוננים. לפני כמה זמן חרב אותו בית מקדש? הוסיף המצביא להקשות. התשובה הכתה אותו בתדהמה. לפני למעלה מ2000 שנים. נפוליאון הגיב במילים אלו. רק עם שיודע לבכות על עברו לאחר זמן כה ממושך יוכל לשרוד גם את העתיד הקשה ביותר. הייחוד שלנו כעם יהודי הוא התודעה ההיסטורית שלנו והיכולת שלנו לשאוב גם מתוך חורבן והאבל משמעות. החיפוש והחתירה למציאת משמעות דווקא מתוך השבר הנורא מייחדת הרבה מהכותבים שחיו בתקופת השואה, כאלו ששרדו את השואה וכאלו שלצערנו נספו בה. כהד לכך, יוקדש השנה האירוע ליצירות שנכתבו על ידי ניצולי השואה או קורבנותיה. באירוע יושמעו ויבוצעו קטעים שנכתבו על ידי ילדים, צעירים ומבוגרים. רגע לפני התופת, במהלכה ולאחריה. חלק מהיצירות שיבוצעו יכללו התייחסויות של בני הדור השני והשלישי למה שאירע שם. האומנים והיוצרים יבצעו קטעים שונים המשקפים את האמירה האישית שלהם בנושאים אלו. כדי לכבד את האירוע נודה לכם אם תחברו טלפונים סלולריים וימנעו ממחיאות כפיים במהלך האירוע. אחת לא בין כוכביך, שלח ידך הלבנה. מילותיי דמעות של בכי, קח אותם בכף ידך. ראה אורן דועך גובע במרתף בחשיכה. אין פינה לי, לא יודע איך אשיב אותן לך. מלבדך אין לי שומע, למילי אין קול דורש. אש בוערת בי אלוה, ועולים ימיי באש. רק במרתפים מרגוע, שם לרצח מנוחה. על גגות ערוץ גבוה, ואשאל אותך איכה. על גגות ערוץ גבוה, ואשאל אותך ותרדוף אותי תמוה. עיר מתה כי במחזה, ואני מיתר קרוע, שיר השיר לך כזה. תחת לובן כוכביך, שלח ידך הלבנה. מילותיי דמעות של בכי, קח אותן בכף ידך. מילותיי דמעות של בכי, קח אותן. אנחנו ילדים רצנו וראינו שמורידים את גברת קלרה באלונקה. לא ידענו אז שהיא התאבדה, ושאלנו את בעלה ממה מתה קלרה. הוא אמר לנו מבוכנוולד. כל הילדים חזרו הביתה כדי לספר להורים שלהם מה קרה בשכונה. ילדים זה סוג של סוכני מודיעין שמסתובבים ומדברים. זו התקופה שעוד אין פלאפונים, ואני הייתי בטוח שבוכנוולד זה שם של מחלה.
ושאלתי את ההורים שלי מה הסימנים של המחלה שהביאה את גברת קלרה לאותה אלונקה, והם אמרו לי שב. ופה התחילה סדרה של שאלות שעליהם כתבתי שיר שקראתי לו ובעלה פלט, בוכנוולד. מתחו סדין והורידו את גברת קלרה מהקומה השנייה לאמבולנס. מאיזה מחלה היא מתה? שאלנו לפני השמועה שתלתה את עצמה באמבטיה, ובעלה פלט בוכנוולד. בוכנוולד זה פרוסת הלחם שאבא של אייזיק תמיד שומר בכיס. שאלה הכיסאות שגברת הניה מבקשת מהשכנים בשביל האורחים שאף פעם לא באים לליל הסדר. שאלה בנות היענה התומנות ראש במצח האישה המחכה ליד גדר בית הספר לבדוק שילדתה עדיין נושמת. בוכנוולד, הם לא אמרו לי, זה גם הצווארונים החונקים את גרון השומרים שמאותו לילה נקשו לי צעדים בפטרול החלומות, שזהו מחסן המגפיים שבו הסתרתי את עצמי מאישוני אס-אס שהתרוצצו להם בעין, וזה אפילו הטלאי שהצהיב בדמיון על מעיל הצמר שהביא אבי מבגדד. וכך היה שאני הילד, יליד עיראק, ידעתי על השואה יותר מכל החברים שלי שהיו בני הדור השני, וכאן התרחש המעשה המוזר. החלומות שלי הפכו להיות חלומות מסויטים לחלוטין, ובימים היו באים הילדים האלה, ואני הייתי מסביר להם את פשר השתיקה. אני הייתי מתאר להם למה הבתים שלהם בנויים מלבנים של סיוטים ולמה אבא שלהם צועק בלילה, והמחזה הכמעט אבסורדי הזה של הילד שהמשפחה שלו לא הייתה שם צריך למצוא את המילים כדי לתאר לאלה שבבית שלהם בחרו בשתיקה. באותה שכונה גר אדם שרק אחרי ההתאבדות של אותה גברת קלרה הבנתי למה כולם קראו לו בגלוי אדון אושוויץ. קשה לאמס מהזיכרון את גוש הקרח הכחול שקפה בעיניו, את המספרים שקורקעו בזרועו ואת החגורה שהצליף באישה שהייתה איתו שם ועכשיו שותקת במרפסת. חבל, היה קולו חותך שהיטלר לא עבד שעות נוספות, והקקטוסים בעציצים היו מתחדדים כגדרות התיל של המחנה ממנו ברח. את הקצב שניגר מבאר פיו המורעל היה מנגב בדגל שהיה תלוי מיום עצמאות אחד ליום עצמאות הבא. אדון אושוויץ, צעקנו שבאו לקחת אותו לבית המשוגעים, והוא עוד הספיק להכניס יד לכיס ולקלף את הצלופן מהסוכריות שזרק לעברנו. מכונת הזמן לוקחת אותי הרבה שנים קדימה, ולפני כ10 שנים, אולי יותר, נסעתי בדרך שבין מינכן לשטוטגרט, מין סדרת קריאת שירה, ואתה מסתכל מהחלום ואתה אומר, איזה נוף יש להם. תמונות שגזורות מעולם אגדות, בתים קטנים, גגות אדומים, הכל נראה פסטורלי ויפה, ופתאום רואים בית אחד שהוא מעט יותר גבוה. וכתוב עליו טרקטורים, והדמיון שמנסה למצוא פסטורליה מתחיל לעבוד שעות נוספות, אבל אז שמתקרבים רואים שכתוב מתחת למילה טרקטורים האחים מנגלה. אני שואל את הנהג של משרד התרבות הגרמנית שמוליך אותי מקריאה לקריאה, אם יש קשר בין האחים מנגלה לבין אותו דוקטור נורא מההיסטוריה, ואומר לי כן, הם הבנים שלו. ואני אומר לו, אבל הם בטח מתכחשים למה שאבא שלהם עשה. הוא אומר לי, לא רק שהם לא מתכחשים, הם גם תומכים בתנועות נאו-נאציות. טרקטורים. הבנים של דוקטור מנגלה מוכרים טרקטורים בדרך שבין מינכן לשטוטגרט. מי שיקנה אותם יחרוש את האדמה, ישקה עץ, יצבע באדום את רעפי הבית, ובפסטיבל הבירה יראה איך תזמורת המסבעה מוצבת על הרחבה כחיילי בדיל בחלון ראווה. במכון היופי של ההיסטוריה יודעים לסרק בלורית
אפילו בסערה של מפלצת. עפני בחיי, עפני בחיי, קל וחומר במיטתי. הרי אני לפניך, הרי אני לפניך, החלימה לבושה, החלימה לבושה. השם אלוקיי ואלוקי אבותיי, שלא, שלא, שלא אחטא, שלא אחטא, ומה שחטאתי, שחטאתי לפניך, ומה שחטאתי, שחטאתי לפניך, מרק, מרק, מרק ברחמך לא, לא על ידי יסורים וחוליים רעים, לא, לא על ידי יסורים וחוליים רעים, לא, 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 לא.